איזה בדיקות רפואיות כדאי לעשות במצבים של חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? איזה מצבים רפואיים יכולים לגרום לחרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? דיברתי בסרטון אחר על הדברים הבסיסיים הראשוניים. אני רוצה לדבר בסרטון הזה יותר על העניין של ההורמונים. החוסר איזון ההורמונלי יכול לגרום לחרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני הולכת לדבר על כמה הורמונים ספציפיים וכמה בדיקות שמומלץ לעשות, ולתת לכם את התסמינים שלפי זה תוכלו אולי קצת להבחן את עצמכם ולהבין האם יש לכם מחסור או יתר פעילות של אחד מההורמונים שאני אתן בסרטון הבא. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני הולכת לדבר על ההורמונים שלנו. כשיש לנו חוסר איזון הורמונלי, אנחנו יכולים להרגיש חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ואני הולכת לדבר ככה על כמה הורמונים מאוד מאוד חשובים, שכשהם יוצאים מאיזון אנחנו יכולים להרגיש כל מיני תסמינים וכל מיני תופעות, וזה יכול להקרין בעצם ליצור מצב נפשי. אנחנו יכולים ללכת ולעשות טיפולים נפשיים, אבל אם אנחנו לא נאזן את ההורמונים שלנו, אז אנחנו עדיין לא נרגיש שהגענו ל100%, שבאמת סוף סוף התאזן. אז אני הולכת לדבר ככה על כמה הורמונים פה. לצורך הסרטון רשמתי הכל כאן מולי. זה פה למטה כדי שאני לא אשכח שום דבר, ואני לא אחסר לכם שום פרט. אז בואו נתחיל. קודם כל הבדיקה הבסיסית החשובה ביותר זה בדיקת בלוטת התריס. לבדוק אם בלוטת התריס בתת פעילות או ביתר פעילות, האם הכל מאוזן עם בלוטת התריס, זה מאוד מאוד חשוב. חשוב להבין שבכללי ההורמונים הם מה שגורם לנו לרגשות. למה כשנגיד אישה מאוד מאוד כועסת, אנחנו אומרים לה את הורמונלית, או נגיד שאישה בהיריון, אז פתאום יכולה להיות מאוד רגישה, ואנחנו אומרים לה את הורמונלית. כי בעצם ההורמונים הם מה שגורם לרגשות, אז כשאנחנו בחוסר איזון הורמונלי, אנחנו יכולים גם רגשית להרגיש שיצאנו מאיזון. בלוטת התריס יש לה תפקיד מאוד מאוד חשוב בוויסות ההורמונים, ולכן אם הפעילות שלה לא תקינה, זה יכול להשפיע עלינו רגשית מאוד. ולא רק רגשית, גם על עוד כמה דברים, אבל אנחנו מדברים פה בעיקר על המצב הנפשי. זו בדיקה מאוד מאוד פשוטה, בדיקת דם מאוד פשוטה. צריך לבקש מהרופא, רופא משפחה גם יכול לבדוק, צריך לבקש לעשות בדיקה של בלוטת התריס. פעילות בלוטת התריס זו בדיקת דם מאוד פשוטה, אבל צריך לעשות בדיקת דם שהיא ספציפית לזה. זאת אומרת, לא בדיקות דם השגרתיות שאנחנו עושים שבודקים לנו את הוויטמינים או דברים כאלה, או סוכר. שם לא ימצאו את זה כי לא עושים את הבדיקה הספציפית הזו, אבל זו אותה בדיקת דם. אנחנו לא צריכים לעשות איזושהי בדיקת דם, לא מוצאים לנו דם במקום אחר, וזה לא משהו יותר מדי מורכב. באמת בדיקת דם מאוד מאוד פשוטה, רק צריך לבקש שיבדקו גם את הדבר הזה ספציפית. עכשיו בואו נדבר מה קורה אם יש לנו יתר פעילות או תת פעילות. אז כמובן שהכל רשום לי כאן, בשביל לא להחסר שום דבר, כדי שנהיה יותר ויותר מדויקים. אז קודם כל, אם בלוטת התריס נמצאת בתת פעילות, זה יכול לגרום לנו לעייפות ולעצבות. אם אתם מרגישים מאוד מאוד עייפים, מרגישים כל הזמן עצובים שמשהו יושב עליכם, יכול להיות שבלוטת התריס נמצאת בתת פעילות. שוב, אנחנו מבקשים מהרופא, אנחנו מתייעצים איתו ואנחנו בודקים. חשוב לי גם להזכיר שאני לא רופאה, הכל זה רק בגדר המלצה שבעצם ללכת אחרי זה ולהתייעץ עם הרופא שלכם ולעשות את הבדיקות ולקבל חוות דעת מקצועית. כל מה שתראו פה בסרטון הוא בגדר המלצה בלבד, זה לא ייעוץ רפואי ואני בעצמי לא רופאה. אחרי שהסדרנו את העניינים, בואו נדבר בעצם מה קורה אם בלוטת התריס היא ביתר פעילות. אם בלוטת התריס ביתר פעילות אנחנו נרגיש חרדה וריחוף. תחושה כזו של ריחוף כמו שמרגישים בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ותחושה של חרדה, בעיקר חרדה כללית, חרדה מתמשכת כזאת, כל הזמן איזשהו חוסר שקט. אם אתם מזדהים באחד מהדברים, אז כמובן לגשת ולבדוק את פעילות בלוטת התריס. ועכשיו אחרי שהבנו על בלוטת התריס, מה היא עושה ועל הבדיקה שלה, בואו נדבר יותר ספציפית על הורמונים ספציפיים. אותם אנחנו כבר צריכים לבדוק, אנחנו יכולים גם לשאול את הרופא משפחה לגבי הבדיקה, יכול להיות שחלק מהבדיקות נצטרך לבדוק אצל רופא נשים. אבל בעצם אלה בדיקות הורמונליות. אני אתחיל קודם כל בהורמונים יותר נשיים, ואז נדבר גם על ההורמונים יותר גבריים. אבל בואו נתחיל בעצם עם ההורמון הנשי, שהוא נקרא אסטרוגן. אנחנו יכולים גם למצוא אותו בגלולות.
אם יש לנו אסטרוגן גבוה, אז אנחנו נרגיש כנשים, אנחנו נרגיש שתלטנות, אנחנו נהיה ממש שתלטניות כאלה, אנחנו נהיה עצבניות, יהיה לנו כזה חוסר סבלנות לאנשים. אנחנו כל דבר אנחנו ננהל בעצמנו, כן? אתה יכול להוריד את הזבל, טוב, לא משנה, אני כבר אוריד אותו לבד. ככה. זה בדרך כלל מעיד על אסטרוגן גבוה. ממש לנו חוסר סבלנות לאנשים שאנחנו אוהבים, אנחנו אפילו יכולות להרוס מערכות יחסים ככה, ואנחנו לא מתכוונות, אנחנו ממש לא מתכוונות, אבל זה בלתי נשלט. אם יש לנו אסטרוגן נמוך, אז אנחנו נרגיש חרדה ודיכאון. אז חשוב לבדוק את זה. אנחנו במהלך גם החודש, הרבה פעמים נשים אומרות שבמחזור החודשי, אז הן מרגישות יותר חרדה או פחות חרדה או לפני או זה. אז באמת במהלך החודש, בגלל שיש את ימי הביוץ וימי הווסת, אז אנחנו יכולות להרגיש יותר חרדה או פחות חרדה, בעצם בגלל האסטרוגן, השינוי של האסטרוגן, בגלל הביוץ, בגלל המחזור החודשי. אז אם זה מאוד מאוד מפריע לכם, ובאמת אתם מרגישות שכל פעם, נגיד, לפני מחזור, או בזמן המחזור, או בזמנים מסוימים, נגיד בזמן הביוץ, אתן מרגישות ממש חרדה, או דיכאון, או חוסר סבלנות, עצבנות, זאת אומרת, ואתם יודעות, נגיד, שבזמן מחזור אתן מרגישות כך וכך, יכול להיות שזו פשוט בעיית אסטרוגן. ואז מה שאני ממליצה זה לגשת לרופא נשים, ולדבר על איזון הורמונלי. יכול להיות שתוספת של גלולות תעזור, או אולי בגלל הגלולות אתם מרגישות ככה, או החלפה של גלולות, או איזשהו תוסף. באמת, אז קודם כל להתייעץ עם הרופא, לבדוק, ואז לקבל ייעוץ מה הוא ממליץ כדי לפתור את זה. זה לגבי האסטרוגן. בואו נדבר על פרוגסטרון, שבעצם פרוגסטרון מתחיל לרדת ולרדת ולרדת בזמן גיל המעבר. אז כשיש לנו פרוגסטרון נמוך, אבל לא רק, זאת אומרת גם נשים בגיל הפוריות פתאום יכולות להרגיש את זה, וזה מסמל על זה. אז גם אנחנו הולכות לרופא נשים לבדוק. פרוגסטרון נמוך, אנחנו נרגיש בעיקר חרדה וקשיי שינה. וזה נשים בגיל המעבר פתאום לא ישנות, משנות שעה, שעתיים, הם כל היום על אנרגיות, זה קשיי שינה וחרדה, מחסור בפרוגסטרון. אני רוצה לדייק ולהגיד את זה נכון. איך אנחנו בודקות את זה? גם כמובן רופא נשים, אנחנו ניגשות אליו, מתייעצות איתו, מתארות את התסמינים, מבקשות לעשות בדיקה, הוא יפנה אותנו, הוא ימליץ לנו, הוא ייתן לנו את חוות דעתו, ומשם אנחנו נמשיך. אני רוצה לדבר על הורמון שהוא יותר גברי, בשביל הגברים שצופים, ויש את ההורמון הזה גם אצל נשים, חשוב להבין, זה משהו שיש גם אצל נשים, אבל תראו איך אתם מזדהים עם זה, וכמובן כל הדברים, לגבי הורמונים בכללי, אנחנו הולכים לבדוק אצל רופא, אנחנו הולכים לרופא משפחה, אומרים שאנחנו מרגישים כך וכך, אנחנו רוצים לעשות בדיקה של ההורמונים, וכמובן, קודם כל יותר לנו בדיקה של בלוטת התריס, ולבדוק לגבי בדיקה של הורמונים באופן יותר ספציפי, או לגשת לרופא נשים, לדוגמה, כדי לבדוק באופן יותר ספציפי. אז הורמון גברי, שיש גם לנשים יש אותו, זה, סליחה, אני רוצה להגיד אותו מדויק, טוסטסטרון. אני מקווה שאמרתי את זה טוב. טוסטסטרון, הורמון גברי, הוא אחראי על הכוח, אתה חושב שיש לי כוח, בא לעשות דברים, מוטיבציה, חשק, ועל הזיכרון שלנו. ולכן, אם יש בעיית זיכרון, אנחנו לא זוכרים דברים, אין לנו כוח, אין לנו חשק, לא באנו לעשות כלום, אין לנו מוטיבציה, אז יכול מאוד להיות שיש לנו מחסור בטוסטסטרון. וכמובן שצריך לבדוק את זה, יכול להיות גם שלא. התסמינים האלה באמת גם נגרמים ממצב נפשי. אנחנו לא אומרים, יש לך את זה, אז בוודאות חסר לך את ההורמון הזה והזה. אנחנו אומרים שגם המחסור בהורמונים האלה ספציפית, יכולים לגרום לתסמינים האלה והאלה, ואם יש לכם תסמינים האלה והאלה, אז תבדקו האם יש לכם מחסור בהורמון הזה, או שיש לכם יתר פעילות. לבדוק באמת האם ההורמונים מאוזנים. זה מאוד מאוד חשוב. צריך להבין שההורמונים הם בסופו של דבר מה שגורם לנו לרגשות. Okay? כשאני מרגישה שמחה, משתחררים לי הורמונים במוח. ולכן אם יש בעיה הורמונלית, זה יכול להשפיע עליי רגשית, ואז נפשית, ואז אני ארגיש שאני משתגעת, משהו קורה איתי, משהו לא בסדר, אני ארגיש תסכול, אני ארגיש דיכאון, חוסר חשק, עייפות, אני ארגיש שאני לא אני, שאני מאבדת את עצמי.
ולכן גם נגיד הרבה פעמים שנשים מגיעות אליי אחרי לידה ומתארות דיכאון או דברים כאלה, הרבה פעמים, או חרדות, הרבה פעמים זה באמת מגיע מהחוסר האיזון ההורמונלי. צריך להבין שלידה זה באמת, זה תהליך סופר הורמונלי. ואחרי לידה אנחנו עדיין מאוד מאוד הורמונליות, והחוסר האיזון ההורמונלי הזה באמת יכול להוביל לדברים שהם יותר, שהם נפשיים, אבל הם נגרמים בגלל ההורמונים. וטיפול בהורמונים יוכל לעזור לנו גם נפשית להתאזן. או לפעמים נשים, גם ששמעתי, שמגיעות לגיל המעבר, חוות חוסר איזון הורמונלי טבעי, כי בעצם הם בגיל המעבר, והרופאים לא מבינים שזה מזה, נותנים להם כדורי הרגעה, נותנים להם כדורים לחרדות, כדורים לדיכאון, במקום לתת להם פשוט כדורים שיאזנו אותם הורמונלית ויפתרו להם את כל זה. אז אני ממליצה לכם ללכת לעשות את הבדיקות שאתם מרגישים שיהיו רלוונטיות אליכם. כמובן ללכת להתייעץ עם רופא, אני מזכירה שוב, אני לא רופאה, אני לא יכולה לתת לכם חוות דעת רפואית, הכל כאן בגדר המלצה בלבד, זה לא מידע רפואי, אני לא רופאה, שוב, נבהיר את העניין. אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם יש לכם שאלות, המלצות, מהניסיון שלכם, תרשמו כאן בתגובות כדי שזה יוכל לעזור לעוד אנשים. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!